פרק ט"ו. ויהי מימים בימי קציר חיתים, ויבכות שמשון את אשתו בגדי עזים, ויאמר, אבוה אל אשתי החדרה, ולא נתנו אביה לבוא. ויאמר אביה, אמור אמרתי כי שנוא שנאתה, ואתננה למרעך, הלא אחותה הקטנה טובה ממנה, תהינה לך תחתיה. ויאמר להם שמשון, ניקיתי הפעם מפלשתים, כי עושה אני עמם רעה. וילך שמשון, וילכוד 300 שועלים, ויקח לפידים, ויפן זנב אל זנב, וישם לפיד אחד בין שני הזנבות בתווך. ויבער אש בלפידים, וישלח בקמות פלשתים, ויבער מגדיש ועד קמה, ועד כרם זית. ויאמרו פלשתים, מי עשה זאת? ויאמרו, שמשון חתן התמני, כי לקח את אשתו, ויתנה למרעהו, ויעלו פלשתים, וישרפו אותה ואת אביה באש. ויאמר להם שמשון, אם תעשון כזאת, כי אם ניקמתי בכם, ואחר אחדל. ויח אותם שוק על ירך, מכה גדולה, וירד, וישב, בסעיף סלע עתם. ויעלו פלשתים, ויחנו ביהודה, וינטשו בלחי. ויאמרו איש יהודה, למה עליתם עלינו? ויאמרו, לאסור את שמשון עלינו, לעשות לו כאשר עשה לנו. וירדו 3,000 איש מיהודה אל סעיף סלע עתם, ויאמרו לשמשון, הלא ידעת כי מושלים בנו פלשתים, ומה זאת עשית לנו? ויאמר להם, כאשר עשו לי, כן עשיתי להם. ויאמרו לו, לאסורך ירדנו, לתתך ביד פלשתים. ויאמר להם שמשון, הישבעו לי, פן תפגעון בי אתם. ויאמרו לו לאמור, לא, כי אסור נאסורך, ונתנוך בידם, והמת לא נמיתך. ויאסרוהו בשניים עבותים חדשים, ויעלוהו מן הסלע. הוא ועד לחי, ופלשתים הריעו לקראתו. ותצלח עליו רוח אדוני, ותהיינה העבותים אשר על זרועותיו, כפשתים אשר בערו באש, וימסו אסוריו מעל ידיו. וימצא לחי חמור תרייה, וישלח ידו ויקחיה, ויח בה 1,000 איש. ויאמר שמשון, בלחי החמור, חמור חמורתיים, בלחי החמור, הכיתי 1,000 איש. ויהי ככלותו לדבר, וישלך הלחי מידו, ויקרא למקום ההוא, רמת לחי. ויצמא מאוד, ויקרא אל אדוני, ויאמר, אתה נתת ביד עבדך את התשועה הגדולה הזאת, ואתה אמות בצמא, ונפלתי בידי הערלים. ויבקע אלוהים את המכתש אשר בלחי, ויצאו ממנו מים וישת, ותשוב רוחו ויחי. על כן קרא שמה עין הקורא אשר בלחי עד היום הזה. וישפוט את ישראל בימי פלשתים 20 שנה.